שלום למאזיננו היקרים, ואיזה כיף שחזרתם אלינו. אני תילה אופיר, ואיתי נמצא ניק ראם. בוקר טוב לכל המאזינים והמאזינות, ותודה רבה כמובן למפיקה שלנו הדס גולדברג ולטכנאי שאייל חג'בי. היום אנחנו נעסוק בתקופת המבחנים שמתקרבת ובאה, וננסה לתת לכם כמה טיפים ועצות שאולי יעזרו לכם להעביר אותה בצורה קצת יותר נעימה ומוצלחת. אפשר בכלל להעביר אותה בצורה טיפה יותר נעימה? כן, בטח, ואפילו תעבור לך מהר בלי שתשים לב. וואי, אני באמת מקווה, כי תכלס אנחנו לא באמת נהנים מחודשי ינואר, פברואר, הסגרירים והחורבים שמלאים ביותר מדי מבחנים. אז תהילה, ספרי לנו איך את מצליחה ללמוד במבחנים ולהצליח בהם. טוב, אז הטיפ הבא ישמע לכם קצת מפתיע, אבל מבחינתי אחד הדברים החשובים הוא לא ללמוד עם פיג'מה. פיג'מה? מה הבעיה ללמוד עם פיג'מה? אז בוא תשמע ניק, בגלל תקופת המבחנים שנשארים בבית ולא הולכים לאוניברסיטה, יש לנו נטייה לשבת וללמוד בפיג'מה. אבל אין כמו להישאר בפיג'מה, בחורף, מתחת לשמיכה, מקורבלים, כוס שוקו חם, לקרוא סיכומים. וואי, לגמרי. וזה גם באמת נשמע מפתה. אבל מחקרים מעידים שפיג'מה גורמת לעייפות, למצב ישנוני, ובעיקר לא מילה ללמידה. ובעצם, כדי שלא נשאר באווירה הזאת של השינה, ושנמלא את עצמנו באנרגיות של למידה, צריך להתרענן, להתקלח, להתלבש. את אומרת לי שבעצם, שכל פעם שאני נשאר בבית, אני צריך להתקלח, להתלבש על הבוקר? כן, ניק, אבל אתה יודע, אתה לא צריך להגזים החליפה. סבסה, בדיוק הבוקר רציתי לשים מחויית. אז בהשראת הפיג'מה, נשמע את השיר הבא. ככה נתניה, הכל בכיכרות. תאמיני לי, תהילה, לא מייצרים סדרות כאלה היום. וואי, אין ספק שזאת אחת הסדרות האהובות עליי מהילדות. האמת שפעם באמת היו סדרות טובות. טוב. אז אחרי ששיתפת אותנו במשהו שעוזר לך ללמוד למבחנים, נראה לי שעכשיו תורי, לא? כמובן, ניק, אז איך אתה אוהב ללמוד? את האמת, לילה לפני מבחן אני אוהב לעשות לילה לבן ולעבור על כל החומר. לילה לבן? וואי, זה הכי גרוע בעולם. דווקא החוסר בשינה יכול לעשות יותר נזק מתועלת. ועוד זיכרון, עצבנות, כאבי ראש וקשיי ריכוז. וואי וואי, טוב לדעת. בפעם הבאה כנראה אפסיק עם הלילות הלבנים. וכמובן, אתה יודע, גם תזונה נכונה קשורה. צריך לאכול מסודר ובריא ולעשות הפרדה בין האוכל ללימודים. יאללה, שכנעת אותי, אני אתחיל לאכול מסודר. טוב לדעת. והאמת שעוד דבר שאני אוהב לעשות ועוזר ללמוד למבחנים, הוא לשחק כדורגל או כל סוג של ספורט שמזדמן לי לבצע. ספורט זה יפה והכל, אבל איך זה בדיוק קשור למבחנים? אז ככה. את יודעת שמחקרים מוכיחים שפעילות ספורטיבית בהיקף של כ-20 דקות ביום משפרת את יכולות הזיכרון שלנו? באמת? אפילו שזה כל כך קצת זמן? נכון מאוד, וזה לא הכל. עשיית פעילות ספורטיבית יכולה להוריד את רמות החרדה ולהגביר אצלנו את האנרגיה הדרושה לישיבות חרישה ממושכות. וואי, איזה כיף לדעת, אין ספק שמעכשיו אני אקפיד לצאת להרבה ריצות בתקופת המבחנים הקרובה. לא תתחרתי, תהילה, מילה שלי. ובאווירה ספורטיבית זו נשמע את השיר הבא, שאני אישית אוהב לשמוע בזמן שאני עושה ספורט. באמת כיף לעשות ספורט. ממש. ובכל זאת, לאלה שפחות ספורטיביים, יש עוד טיפ שאת יכולה לתת להם? כן, בטח. עצה נוספת שעוזרת זה למידה ויזואלית. כדי לשפר את הלמידה, כדאי להגדיל בכמות מסוימת את כמות הדברים הוויזואליים. זה כמו תמונות, סרטים, מצגות, טבלאות וכל דבר שעוזר תכלס. וואלה, אני אישית מבין הרבה יותר טוב שאני רואה את זה באופן מוחשי, וכך אני זוכר את זה גם לאורך זמן. באמת יש מושגים ורעיונות שקשה להבין במלל בלבד, ולכן כשרואים את זה באופן מוחשי, הדרך הרבה יותר קרה ועוזרת, וכמו שאמרת, היא באמת הרבה יותר נשארת בזיכרון. ותכלס, הדרך הזאת ממש מתאימה לתקופה שלנו, וגורמת לנו לרצות יותר ללמוד. כי ברור שיותר כיף ללמוד מתמונות מאשר ממאמרים. נכון, ותכלס יש עוד כיוון ויזואלי, שזה ללמוד עם צבעים, פשוט לקחת מרקר ולהתחיל למרקר. טוב, רגע. מרקר? מה חדש במרקר? אז באמת כולנו ממרקרים כל הזמן, השאלה היא איך עושים את זה. מה זאת אומרת? צריך להבדיל בין העיקר לטפל, מה באמת חשוב להדגיש ומה לא. ידעתי שלא טוב שיצא לי דף שלם ומורכר. כן, אז כנראה שקלטת את העניין, ניק. אם תמרקר את הדברים החשובים, זה באמת ישפר את ההבנה, מניסיון. היא הכירה כבר בחור עם לב מזהר, שהבטיח שיתבע לה בוורוד את העבר. אחד ספר לתא ירוק מול הכתום של הנרות שסופו. לא ללמוד עם פיג'מה, לעשות פעילות ספורטיבית, להיות בתזונה נכונה ולהשתמש בצבעים, זה מה שיכול לעזור לכם לעבור את התקופה הקרובה בצורה הטובה ביותר. אז תודה רבה לכל מאזיננו, מקווים שהצלחנו לעזור לכם, מאחלים לכם שתעברו את התקופה הקרובה באווירה טובה ושתעלו גם את הממוצע בזכותנו. אני הייתי תהילה אופיר, איתי ניק ראם. ושוב תודה רבה כמובן למפיקה שלנו הדס גולדברג ולטכנאי השידור שאייל חג'בי. מחכים לכם באותה שעה בשבוע הבא.